היי לכולם, פה מאיה והילה. וזה בעצם הוולוג הראשון שלנו, והוולוג הזה נקרא לילה לבן. עכשיו, חכו רגע. זה לא באמת הולך להיות לילה לבן, אבל זה הולך בעצם להיות סוג של לילה לבן. כאילו אנחנו נעשה דברים, אבל אנחנו בסופו של דבר כן לישון, כי אנחנו לא נשרוד בלי לישון בעצם. נכון. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז אנחנו עכשיו בעצם הולכות לעשות מסכות פנים, ואז להתחיל בעצם לצפות בסרט. זומבים אחד. זומבים אחד, אז בעצם זה כזה. ולי זה פודו. בעצם שלי מקוריאה. ושלי? מפה, בישראל, של דיסני. רגע, אנחנו צריכות ללכת להביא סיכות לשיער. איך. אוקיי. אוקיי. אני בעצם אלך לחדר שלי להביא סיכות, והילה, את תלכי לשטוף את הפה. אוקיי, אני בחדר שלי. סיכות לי. סגרת את הדלת. מה? למה סגרת את הדלת? חיכיתי לך. אבל את הדלת. אני בינתיים פה. סתמי. לא בא לי. זה הסיכות אז שלך. אני טיפה ירית. הוא נכנס לי את עליי. אוקיי, עכשיו אני אשים לי. פתחתי טיפה ראשית. אז בעצם אני פתחתי. איך. רגע, אני הולכת כדי ממני. כלום לא קרה פה. אז בעצם יש לנו גם כזה רגולת. איפה זה אחר, הילה? מה אחר? אני הבאתי לבן כזה וגולת כזה. אוי, יכול להיות שכחתי להכניס אותו למיטה. למקום. הוא עדיין במיטה? איפשהו. תחפשי אותו עכשיו. אוקיי, יש לזה ריח מוזר. או שהוא נפל על הרצפה. תפסיקי לצעוק כבר. יש לך מספן? מספן? יש לך? אני מרגישה כמו חפאים. לא צריכה מספן? אני הולכת לבאה. נו, שים את המשחק, לא. אני לא יודעת איך. לא נפתח, איך. איך נפתח את זה? אוקיי, נפתח. עכשיו אנחנו בעצם הולכות להכין את המיטה ולהתחיל לצפות בזומבים אחד. אוקיי, אז אנחנו בעצם היינו עם הדבר הזה כבר איזה שעה וחצי, ועכשיו אנחנו בעצם נתחיל לעשות אתגר. אז בואו איתנו, אני אספר לכם מה בעצם הולך להיות האתגר. אני זורקת את זה לפח עכשיו. כן, ותעשו לייק ותעקבו. נכון. אוקיי, אז מה קורה חברים? אז אנחנו עכשיו הולכות לעשות את האתגר היצירה שאמרנו לכם שנעשה. אנחנו החלפנו בגדים. כי לא היה לנו כל כך נוח לא היה נוח, כן, הם מאוד גרדו לנו טיפה יחסית. סטורית ועצים. וסידרנו פה. אז אנחנו ממש כאילו סידרנו פה את כל האזור. אנחנו הולכות לעשות עכשיו רק ערב של אתגרים. נו, ערב אתגרים. ואז אנחנו בעצם עכשיו נתחיל לעשות את האתגר יצירה שאמרנו. בואו איתנו. אז מוכנים? אוקיי, מה קורה? אז אנחנו בעצם עכשיו בשולחן, לא מחברת, ואולי תביאי איזה את אחר. כאילו נראה לי עובד בכך. יש לי... לא טוב. יש לך עיפרון. אוקיי, הנה זה טוב. אם צריך עיפרון, יש לי עיפרון. לא, הכל טוב. אז הנה, אני אתחיל ראשונה. אני בעצם מתחילה לצייר אותך. עכשיו, אוקיי, 60 שניות. רגע, אני אשים. לא, את סופרת. לא, אני אשים. לא, את סופרת. טוב. היא לא הולכת לספור 60 שניות. טוב. 3, 4. סטופ! חברים, הנה הילה שלנו. וואי, דווקא דומות. לא יודעת, אתן דומות. וואי, לפחות השיער הצלחתי. נכון. יאללה, תורי. עכשיו תורי לה.
3, 4 ו... יאללה, סטופ. סטופ. יש דמיון. דמיון, אני קרחת פה. אוקיי. אימא'לה, עשית פה חור, מה יש לך? עכשיו אנחנו... מה זה שים לי ככה? רק גוף, פשוט כאילו להתחיל את הצוואר. אוקיי, 3, 4 ו... אוקיי. זאת יצירת האומנות שלי. מה עם הכתמים במכנסיים? עשיתי לך ג'ינס. יש לי כתמים במכנסיים. לא אכפת לי, עשיתי לך ג'ינס. לא. קיצר, דומה לה לחולצה, קיצר, מהמם. תעשי מלמטה. 3, 4 ו... סטופ. סטופ. זה אפילו לא נראה כמוני, לא הבנתי איפה הציצי. באתי לצייר פה את החזייה, פה את המכנסיים הארוכים, ואז פה את הציצי, ואז פה את הרגליים הנעליים. היא כאילו מציירת אותי, הכי כאילו... איפה הפקק? אוקיי, מעכשיו. עכשיו... לצייר את הלטאה הזאתי. אבל היא נראית ככה. טוב? סבבה. בכמה זמן? דקה. 3, 2, 1. סטופ! אוקיי. דווקא יצא לי טוב. כאילו תחשבו שרואים את זה ככה כזה. למה דווקא יצא לי טוב? כן. הפרצוף יצא לי טוב. כן. הפרצוף נראה מהמם. שיט, אני זאת תצייר אותי. אוקיי. 3, 4 ו... מה, איך את סופרת? 1, 2, 3, 4, 5, 6. אפשר להסתכל בסרטון אחר כך, אני עושה כזה, עשיתי ככה עם הראש. אוקיי. בפעם הראשונה. אוקיי, עכשיו אולי נעשה משהו אחר. עכשיו, בוא לצייר. יש לי אתגר מטורף, אבל לא בציור. בצביעה. מי צבע יותר טוב? לא. בוחרים, לשתינו יש דף כזה. בוחרים שלושה צבעים בעיניים עצומות. לא פאקינג. אני גם צריך לפזר את זה מתחת כי זה צבע. חשוב כתבים בצבעים? מה? אבל כל דבר. מה? כל דבר. לא. נכון, אבל יש פה דפים שצריך לשים אותם כצבעים. אלה עוברים צבע. לא, זה הפוך. זה הדף שלך עצמו. צבע אחרון, מה? אבוי לי. אוקיי, אני. למה את מסתכלת אחורה? תסתכלי ישר, זה לא כזה משנה. לא. גם אני הסתכלתי ישר ואני לא יצאתי, הכל טוב. לא, אני רוצה לעשות ככה. אני יודעת שאת סומכת עליי שאני לא אציג. השחור הזה לא עובד. אני יודעת, תבחרי צבע אחר. אוקיי, יאללה. 3, 4 ו... אל תגידי. טוב, אני סיימתי. אני לא. אני רק בהתחלה. תראי לאמצע.
זה נקבל כמילה. אימא'לה. אני ממש לך בידיים. אוקיי, גם אני סיימתי. טאדה. זה התוצאה המהממת שלי. וזה התוצאה של מאיה. וואו, יש שחור, כיף לו. חשוב שזה כדורגל טוב. אני... בוא נראה. מה אפשר לשמוע? זו התוצאה שלי, אני הראיתי את זה. מאיה, כיף לך? לא, מאיה, כיף לך? קיבלתי את השחור. כי צריך לעשות כדורגל נורמלי. לא, אני לא שחור. לא, זה לא היה שחור. זה דומה מאוד שחור. תגיבו בתגובות מי עשתה ציור יותר יפה. טוב, מה עכשיו לנו לעשות? עוד מעט אנחנו צריכות לזכור. אוקיי, למה? לא אמרת ש... אוקיי חברים, זוזי הקצרה, סתרה לי את הפרס ואני מדברת. אוקיי, תקשיבו. אנחנו עכשיו בעצם הולכות לעשות יוגה. יש! אוקיי, מה קורה? חם לי. אוקיי, אנחנו עכשיו סיימנו את היוגה. שינו... לא יודעת כמה זמן, אבל עכשיו 3:30. עכשיו בשעה בעצם 3:30. אנחנו עכשיו עשינו יוגה. קיצר, אנחנו הולכות לעשות ריקוד סלסה. כדאי לכם לצפות כי זה הולך להיות מצחיק. ביי. אוקיי, תקשיבו, עשינו את הריקוד. זה הולך להיות מבטיח בתיאור. זה סתם צחוקים שאתה. אוקיי, מוכנה. בום, בום בגרם, בום, בגרם, בום, בום, היינו חייבות לעצור באמצע, למה? כי זה היה נורא, לא שהתביישנו משהו, פשוט לא רצינו שתראו את ההמשך. בואו נמשיך בוולוג. אוקיי, סיימנו לרקוד כפי שראיתם, כי הוספנו לכם את זה למסך כדי שתראו. נכון. אוקיי, והצלנו מאוד טוב. עכשיו אנחנו סיימנו לעשות את עבודת טיקטוק, אולי נעשה עוד, לא בטוח. עכשיו אנחנו נשב ונחשוב את זה טיפה ונדבר. מקוות תעשו לייק לסרטון אם עדיין לא עשיתם. ותרשמו. וכן, תעשו סאב. פליז. ביוש. פליז. מתחננת, פליז. אוקיי, חברים, אז אנחנו מסתבר, נרדמנו, סוג של, היינו חצי ערות כזה. כן. תקשיבו. אז אנחנו נראה לי נחתוך לישון, כי כבר נראה מאוחר יחסית, כאילו, משהו. וזה 4 עוד מעט 4 בבוקר. לא, משהו כזה. נראה לי אנחנו נלך לישון. וזהו. לילה טוב. לילה טוב ביוש. רגע חברים, שכחתי להגיד לכם משהו. אני באמת מבקש מכם בכל ליבי, פליז תעשו לייק וסאב. פליז, בבקשה. זה יעזור לנו בטירוף. אנחנו מתחננות ומתחנן לעידו שלא נמצא פה. פליז, אנחנו ממש רוצים להיות מוצלחים. אז תודה רבה ותעשו סאב. זהו, ביי ביי. אוהבים אתכם.